היום על החנון מחכה לכם עוד אתגר טעים. הפעם זו תהיה ארוחה גדולה, קטנה, בינונית. זה יהיה לא רק כיף, אבל גם מאוד מעורר תיאבון. תשארו איתנו. נו לא, משהו תפס לי קינדר קטן מאוד. לי לא, יש לי ביצה ענקית, כמה מגניב, מגניב טעים. יש לי קינדר רגיל שאני מעריץ. הוא בהחלט קטן יותר מביצה ג'יין, אבל ברור שהוא גדול יותר מביצה ברבי. אתם חברים שלי, נכון? אז תתחלקו בי בקינדרים הגדולים. מה? קודם תאכלי את התינוק שלך. ואוכל, הביצה קטנה אבל טעים מאוד. כדי לא לפגוע בשוקולד, אני חושבת שכדי להשתמש בפינצטה, ואז בהחלט תתברר לפתוח אותו בצורה מסודרת ככל אפשר. איזה זהירות. כמובן אנחנו מדברים על הממתק יחיד שלי. יש צורך להיות בכל כלי נשק. ובכל זאת, קינדרים תמיד טעימים מאוד, גם אם הם כל כך קטנים. מכיוון שכבר אכלת את הביצה שלך, זה הגיע הזמן שלי. אני טועה אם אני אקבל צעצוע. כן, הקפסולה שם. מעניין, מה יש בפנים? ג'וק! מה? זה נורא! זה לא הצעצוע! למה כל כך מפחידים? כולנו אוכלים בשר וג'וק הוא הבשר הרגיל, אז למה לא לנסות את זה? איך, ג'יין, זה מגעיל! נראה לי שהוא לא רע. אני מקווה שמשהו טעים ומעורר תיאבון מחכה לי גם בביצה שלי. ובכל זאת, בביצה גדולה צריך להיות מתנה גדולה. עולם זה כל כך גדול, שאי אפשר לשבור אותו בידיים. אני חושבת שצריך לפנות לפטיש. זהירות, זה בסדר. תראו איזה תינוק מחכה לי בפנים. וואו, איזה חמוד. אני רוצה ללטף אותו. לא, אני אשחק עם התרנגולת שלי. אתם גסים מדי בשבילו. ברבי, שוב מזל רע, יש לה את התות הקטן יותר. אז מה, זה לא מצחיק בכלל? מצחיק, כי התות שלי גדול פי כמה. ושלי, גם לי התות לא הכי קטן, זה לגמרי מתאים לי. מתחיל מי שפחות בר מזל. אז ג'יין, את אוכלת קודם. תספרי לי, מה אתה מתוצים קטנים? מעולם לא ניסיתי את זה. אתה חושב שזה מצחיק? לא נכון. זה לא מצחיק בכלל. אתה תענה אחרי כל הבדיחה שלך. מה את עושה? למרות אני אפילו אוהב את זה. יש לי חיים טעימות עכשיו. ג'יין, תורך. נכון, עכשיו אני יכולה לאכול. אולי תתני לי לנסות בבקשה? לא, אני יכולה להתמודד עם זה. אז נצטרך לגנוב את התות שלך. תראי, ג'יין, מה קורה שם? תמימה. אף שם התות שלך שיגנוף מיד. היי, לאן את שמת את התות שלי? לא מתביישת, תגזרי לי את זה, גנבת. אני לא אתן לאף אחד לגנוב את הממתקים שלי, במיוחד כשמדובר על התותים שאני פשוט אוהבת. אלכס, עכשיו תורך. בדיוק. אני יודע איך אתן רוצות לנשוח את התות שלי, אבל אני לא אתן. תראו ותיקנו. איכס, מגעיל. אלה תועלים, מאיפה הם בתוצים, איכס? ומיד לא רוצה לאכול. גרוס! נראה שהפעם יש לנו עוגה קטנה וטעימה. שדומה לקשת. כן, הוא כל כך יפה. כמובן קיבלתי עוגה קטנה יותר. אבל אני חושבת שזה לא השפיע על הטעם שלו. חבל לקלקל יופי כזה, אבל אני לא יכולה להתעלם. אני רוצה עוגה יותר מדי. טעים. לא ניסיתי שום דבר טוב יותר בחיים. תאכלו את העוגה. תאמינו לי,
זה טעים מאוד, עד מוות. כן? אז באמת צריך לנסות לפני שהוא מתייבש מעבר. מי צריך מזלגות וגפות כשאפשר לאכול בידיים? זה מהיר ונוח מאוד. באמת נראית כמו הגרגרן מטורף. גרגרן שמח. ברבי צדקה, העוגה באמת מדהימה. אז למה אני מחכה? הגיע הזמן שגם אני אנסה אותו. נראה שג'יין בהחלט לחינם לנשוח אותו מלמטה. כן, זה נראה כאילו עוגה כזאת עומדת לפעול. נראה שזה קורה. עצור, העוגה המסכנה שלי. אבל עכשיו כולנו יכולים לאכול, לשחק. הרבה עוגה מספיק לכולם. יש לי את הסוכריה הקטנה ביותר, אוף. סוף סוף אין לי שום דבר קטן. גם לי הממתק שלי ענק. יש לכן מזל, ואני אצטרך לענות בצינוק כזה. טעים מאוד, אבל כל כך מעט. כמובן אתה כל כך שמן והממתק כל כך קטן. היי, לא יפה לקלקל. בכל מקרה תראו את הלשון שלי עכשיו, הוא נראה כמו קשת. מגניב, גם אני רוצה לשון כזאת. אני טועה, אם אני יכולה להשיג תוצאה כזו? צריך ללקק את הממתק באינטנסיביות ובחריצות. מה עשית? אינו צריכים ללקק אותו, לא לדחוף אותו לפה, עכשיו יהיה קשה להוציא. כמעט הצלחת. כבר חשבתי שצריך ללכת לרופא. תודה על העזרה, אלכס. אין בעד מה, אני חבר שלך. אם אתם סיימתם, הגיע תורי לאכול ממתק טעים. היא מלקקת אותה כל כך מעורר תיאבון. תראה, יש לה ממתק כל כך גדול, שום דבר אי אפשר לראות מאחריה. למה שלא ננסה להתגנף אליה? גאוני. היי, זוזו, הממתק שלי! חמדנית. וכל החמדנים צריכים להיענש. ג'יין, בלי ריבים, אבל אני חייב לעשות את זה. למה? היא שלי, תני לי את זה. לא. עכשיו הפירורים האלה הספיקו לכולם. מה רע בזה? אני לא יכולה לקוס כי זה טעים מאוד. מעולם לא ראיתי פציצים קטנים כאלה. יש לי קופסה רגילה וזה מגניב. למעשה מגניב, ומה שעומד מולי, פציצים בוקר ינקים. מכיוון שקיבלתי שוב את הממתק הקטן ביותר, זה אומר שהגיע הזמן שהתחיל לאכול אותו. לא רק שיש לי מעט מאוד פציצים, אלה גם חלף. האם ראיתם בכלל חבילת חלב שהייתה קטנה יותר מזה? אני לא. אפילו לא הרגשתי את הטעם. אז הגיע הזמן שהרגשתי את הטעם. זה מעניין אותי עד כמה הפציצים האלה טעימים, כי מעולם לא ניסיתי את זה. טעים. זו פשוט אפשרות לארוחה בוקר מושלמת. ושתיתי חלב ואכלתי ציצים. ויש לך שפה מצחיקים. זה נכון. אז הגיע הזמן לקופסת ציצים הענקית.
כמה פציצים יש. כן, הר שלם, מספיק לכולם. תודה, תודה, הצלת אותנו, תודה. זהו, אני כבר נזיבה מדי. צריך לאכול את כל היופי הזה בעצמי. תאכיל לתיאבון נעים. בתיאבון! חייב להספיק כזה צלחת ענקית במשך שנה שלמה. מקווה. עוד הרבה זמן, אני כבר רוצה לישון. אני עייפה. אני גם. אין מקום לפציצים האלה. אני לא יכולה להסתכל עליהם. יש, עשיתי את זה. כל הכבוד. זה מגעיל, הלוואי שיכולתי לאכול לימון אחד. בדיוק, יש לי חבורה שלמה של זה בכלל. אתה לא מקבל לימון אחד כי אני מקבלת את זה. ומה שאומר לי שעם לימון אחד לא יהיו בעיות. רק צריך להחליט איך לנשוך אותו. מה זה? אוי! אינדי, תעזור לי! לימון נתקע בפה של ג'יין! אני? אבל איך אני יכול לעשות? נכון, יש רעיון. זה יעזור. תודה רבה. כבר חשבתי שישאר עם לימון בפה לנצח. אני לא רוצה לאכול לימונים בכלל, אז ברבי, קודם את... בסדר, יש לי פחות ממך. נכון, אני גם לא יודעת איך לאכול אותם. זה לא מצאו אותי לנשוח את הקליפה, אבל אני כבר הבנתי איך להגיע למה שבפנים. הסכין אחד הזה לעזור לי. אל תרגיע אותנו! אתם פחדנים. אני לא אהרוג אתכם. אני רק רוצה לחתוך לימון. חשבנו שאת רוצה לנקום בנו. לא, לא, אני לא כועסת כל כך כדי לנקום במישהו. ימי! זה נורא! לימון הוא חמוץ נורא! למה את בוכה? כמעט סיימת לימון. הנה, קחי את המפית. עכשיו רק צריך להבין איך לאכול את הלימונים שלי. בינגו! אני חושב שהדרך הטובה ביותר היא לשתות אותם. מה שאומר לי שמיץ הלימון לא יהיה מגעיל כמו הלימונים עצמם, ואפשר לשתות את כל הקוקטייל הרבה יותר מהר מאשר לאכול את כל הלימונים האלה. הגיע הזמן לנסות. נמי? אופס, זה עדיין חמוץ. אבל זה לא כל כך נורא. בנות, תחזיקו את הצינורות. אני לא חמדן, אז בואו נשתה קוקטייל ביחד. בינגו! תודה רבה. אתה כזה חבר טוב? איחס! זה קוקטייל הכי חמוץ שניסינו אי פעם. קנו את זה, חכה. זה היה מציחה. פרנק, מה? אז הנה מציחה בחזרה. מה עשית? עכשיו אני רטוב וחמוץ. כמו לימון גדול על הרגליים. וואי, יש לי חבורה של קיטקאט מגניף. גם לי יש הרבה. קטן יותר משל אנדי. יש לי רק קיטקאט אחד, אבל אני לא אשמנה על ידי אכילת הרבה שוקולד. אנדי, אני מצטערת, אבל אתה יכול לזרוק את העציפה שלי? תודה. אני צריכה לאכול את הממתק הזה עכשיו. מה עשית? כולנו מכוסים בשוקולד עכשיו. זה מגניב. הלוואי שהחיים שלי יהיו מכוסים בשוקולד. בדיחות, בדיחות, אבל הגיע תורי לאכול את כל השוקולד הטעים הזה.
אני שומרת חוקים, אז אני אוכל בזהירות. כדי לא ללכלך את הידיים שלי הרבה, אני אשתמש במזליק וסכין. למישהו עכשיו יהיה טעים מאוד. לא, הם כל כך קשה לחתוך. ולמה זה בכלל? לא אכפת לי להיות מסודרת, עדיף שיהיה לי טעים ומנה. ממי? כמה מגניב זה, אני אוהבת קיטקאטים. אבל תאכלי זהיר יותר. את נראית כמו כלב שפגע בעצמות. אז מה? אבל זה כל כך טעים. סורפרייז! אני מפחד ממך. היא תאכל אותי עכשיו. תראי, אני חושבת שהיא כבר סיימה את זה. אמרתי לך שאני מאוד מסודרת, אז אין אליי שום שוקולד. אז עכשיו אני יכול לאכול את שוקולד שלי. בתנועה זהירה של היד להיפטר מהציפה בבדקים. עכשיו אפשר לאכול. קוקו! צדקתן, קיטקאט פשוט טעימה בצורה לא מציאותית. אתה יכול לתת לי שוקולד אחד, גם לי בבקשה. מה, אני אוכל את זה בעצמי. נכון, אז נלמד אותך חמדן. יש לנו וטבסקו בשביל זה. אבל אל תדע על טבסקה, כי אתה תהיה בטוח שזה ממרק שוקולד טעים. אין זה ירוץ לנו, טלה. כמובן, תנו לי את זה. למה נוטלה כל כך חריפה? נראה שמישהו איבד את כל השוקולדים שלו. אתן כל כך מרושעות. יש, יש! את פרינגלס אני אוהב מאוד. אני מסכימה, גם אני. אלה הצ'יפס האהוב עליי. גם אני לא נגד צ'יפס, אבל יש לי רק פרוסה אחת. נצטרך להגביל את עצמו על אליהם. אבל אני עדיין רוצה... אינזי, אתה רוצה להתחלק בזה עם החברה שלך? מה, גם אני רעב מאוד. אז אני אוכל את הצנצנת שלי בעצמי. מוזר, ואיפה כל הצ'יפס? מדוע הצנצנת ריקה? תראה, לא עומד מולך על השולחן? נכון, אליהם הצ'יפס שלי. סוף סוף אוכל לאכול אותם. יש כל כך הרבה? זה נכון, והם מריחים מאוד מעורך תיאבון. אופס. נראה שזה הסוף של צ'יפס. לא נכון, זה בסדר. אצ'י! הנה, עכשיו אין לי מה לאכול, אני כל כך רעב. גם אני רעבה, אז אני רוצה לטפל בכל הצ'יפס שלי. כדי לאכול אותם מהר יותר, אתה צריך לשים אותם מולי על השולחן. בוא נלך לאכול. או, זה כל כך יבש, אני לא יכולה לנשום. אני יודע שאני יכול לעזור לך. נכון, קולה לא רגילה, אבל קולה אשר לפני זה צריך להיות מזועזע. קצת ברבי בבקשה. לא רק שצית, אלא גם שדף. זה באמת עזר לי, תודה. וואו, כולנו מחכים לפופ איט מגניב. שלי מוזר. אישהו אפילו לא יכולה ללחוץ על הכפתורים. ובאמת. זה מוזר מאוד. אם את לא יכולה לשחק איתו, אז אני מקווה שאפשר לאכול אותו. יש, זה בפית ריבה. זה אפילו קריר יותר מאשר אם זה יהיה אמיצי, כי זה הרבה יותר טעים. ואני באמת רוצה משהו טעים. ברבי, עכשיו תורך לשחק. לא לשחק, אבל לאכול. גם הפופט שלי, אחי. הם עשויים משוקולד. יומי! אז הם רק אכילים. גם טעימים מאוד. אמן!
נראה מאוד מעורר תיאבון. כן, מסכימה. בטח, כולם רוצים לאכול את האר של פופ איט הזה. כן, ברבי, עכשיו את נראית כמו פופ איט. כל הפה שלך בקשת. אז מה? נראית מאוד מאוד מקורי ויפה. את אפילו לא יכולה להתווכח. עכשיו הגיע תורו של מגדל הפופ איט הענק שלי. אז אני רוצה לאכול אותם בקרוב. מוזר, למה הם כל כך קשוחים? אופס, נראה שלאינזי יש פופ איט אמיצי. אתה יכול לשחק? מה? הם אמיציים? אבל כל כך רציתי לנסות פופ איט אכיל. למרות, אבל זה מרגיע מאוד מגניב. תרשום לך חנם, אז אתה בהחלט לא תפספס את האתגרים הבאים. אבל הם היו אפילו יותר כיפים ומעניינים מזה, תשארו איתנו.